והשם אמר, המחסה אני מאברהם, אשר אני עושה. מאברהם היו יהיה לגוי גדול. כי דעתי ואשר יצווה את בניו את ביתו אחריו, שמרו דרך השם. למה אני כך אוהב אותו? כי הוא ילמד את הילדים שלו את דרך השם. מצוות השם. לא מצוות השם. כי דעתי ואשר יצווה את בניו שמרו דרך השם. מה זה דרך השם? את הדרך שהשם הולך בה, השם מתנהג בה. לא מצוות השם. ושמרו את דרך השם לעשות את דרכם המשפט. כותב הרמב״ם, מה זה דרך השם? מה זה דרך השם? מה אתה רוצה? אומר הרמב״ם, דרך השם היא שלימד אברהם לבניו, שנאמר כי דעתיו למען אשר יצווה את בניו את ביתו אחריו, ושמרו דרך השם. וההולך בדרך זו מביא טובה וברכה לעצמו. שנאמר למען אבי השם על אברהם את אשר דיבר עליו. מה זה דרך השם? לא מצוות, לא נטילת ידיים, לא המוציא, לא ברכת המזון, זה מצוות. אז מה זה דרך השם? כיצד? לא יהיה בעל חמה. דרך השם. דרכים, הנהגות, איך אתה מתנהג. כל מה שאברהם לימד את הבנים שלו זה דרך השם. איך אתה מתנהג בשעת כעס? אתה מאמין שהקדוש ברוך הוא עשה לך את זה ואין לך מה לכעוס. איך אומר החזון איש, מעיקרי היראה להאמין שאם שום דבר בעולם נעשה בלי גזרתו יתברך. מעיקרי היראה. עיקר יראת שמיים, מה זה אומר החזון איש באמונה וביטחון? מה זה עיקר יראת שמיים? מה השם שואל מחכים ליראה את השם? מה זה העיקר של יראת שמיים? מה זה? לא להסתכל על אנשים ברחוב, חשוב, אבל זה לא זה, זה לא העיקר של היראה. מה עיקר היראה, אומר החזון איש? שעיקרי היראה היא שידע האדם שאין שום בריאה בעולם יכולה להועיל או להזיקו אלמלא גזרתו יתברך. ככה לשון המדויקת של החזון איש. בספרו אמונה וביטחון. אז במילא לא יהיה בעל חמה, אף פעם לא כועס, לא? לא יהיה נוח לחוז, מה אני כועס? הקדוש ברוך הוא. מה אני כועס בכלל? מה יש לי לחוז בכלל? זה דרך השם. דרך אחרי השם אלוהיכם תלך, ומה הוא אבטא? זה דרך, זה לא מצוות. כולם מלמדים מצוות, אברהם לימד דרך השם, דרך השם. דרך השם זה לא מצוות. זה סקטור אחר לגמרי. אומר הרמב״ם, ולא יתאווה, אלה דברים שהגוף צריך להם. לא יחפש כל מיני מסקים, כל מיני ביזנזים, כל מיני השקעות, כל מיני, לא, מה אני צריך? לא, לא יתאווה לדברים, אלה דברים שהגוף צריך להם, מה אני צריך היום? זהו. שנאמר צדיק אוכל לסוף הנפשו, סביר מעולה זה. בוא תשמע, יש עכשיו דירות בחריש, בחצי המחיר, בוא תקנה איזה עס... מעניין אותי, עזב אותי, עכשיו יש לי דירה, אני במעניין אותי שדירות בחריש. אוכל לסוף הנפשו, עכשיו אני סווה, יש לי דירה, אני גר במעניין. אבל מה יהיה מחר לדים שלך? הוא אומר, מי שיש לו מה לאכול, הוא אומר, מה אוכל למחר, איזה קטן אמונה, מה אתה רוצה לעשות אותי חילוני, קטן אמונה? לא רוצה, עזב אותי. זה דרך השם, דרך השם. מתרחק מגובה הלב עד קצה האחרון. לא מרגיש בלב שלו שהוא יותר טוב מאף אחד בעולם הזה. מתרחק מגובה הלב עד קצה האחרון, אומר רמב״ם. אין לו באף אחד גבות הלב על מישהו. מה אני יותר טוב ממנו? מי הוא בכלל? מה? מי הוא שידבר? מי הוא שיעיר לי? מי ש... מה פתאום הוא פי אלף ממני? דרך השם, דרך השם. דרך השם זה. אומר הרמב״ם.
ולא יהיה עמל בעסקו, אלא להשיג דבר שצריך לו לחיי שעה. הוא יעמוק את עצמו בשביל מה עם הפנסיה, מה יהיה עם הזה, מה עם הנכדים, מה עם... מה אתה אכפך שאתה הורג את עצמך? מה אתה צריך לאכול, לשתות היום, תלך תעבוד, זהו, נגמר זה. אל תצר צרת מחר, כי לא תדע מה ילד יום, מה אתה... ולא יעצה ועונן, אף פעם זה ככה מרומר, מה פתאום, דרך השם, אלא שמח, כל ימיו בנחת בסבר פנים יפות. כך אומר, נחת, סבר פנים, נחת, כל החיים שלך, פעם אל תיעצה ועונן, מה זה, אתה לא שומר את דרך השם, אתה, מה אתה הולך עצוב, מה אתה הולך ככה במרומר אתה? אתה הולך ככה פרצוף כזה חמוץ, לא טוב לך, אתה מראה, אתה מראה שאתה לא שמח, אתה חייך, כל טוב, מה אתה? זה לימד אברהם את הילדים שלו. ושמרו דרך השם. הוא לא לימד אותם מטול ידיים. הוא לא לימד אותם משמור שבת. דרך השם אני רוצה. דרך ארץ קדמה לתורה. דרך. קודם כל איך אתה מתנהג מידות. איך אתה מתנהג. איך אתה מגיב בשעת כאב. איך אתה כואב לך משהו מה אתה מגיב. דוד המלך אומר, השם, אליך כיסיתי. יש לכם תהילים עם רשי פה? וואי, וואי, רשי הזה, מה אומר רשי? רשי אומר, דוד המלך אומר, כל כאב שלי לא מספר לאף אחד, רק לך השם. כל כאב שלי מספר רק לך השם, שאף אחד לא ידע ממנו. יש אדם, קצת כואב לו הראש, כל הבית מרגישים שכואב לו הראש. היי הראש, תביאו לי הקמול, תסגרו את החלון, תפתחו את הדף, מסגד. כל הבית יודעים לאבא כואב הראש. איזה נחמד הוא. יש לו ציפורן חודרנית ברגל, כל השכונה יודעת. פלא עליי, כואב לי הרגל, פלא עליי, שחטה ואתה. דוד המלך אומר, שום כאב שלי, אני לא מספר לאף אחד, רק אליך השם. רק לך אני מספר את זה. אף אחד לא מרגיש עליי שום כאב. שום כאב לא מרגיש. למה שאני צער את האנשים האחרים בגלל הכאבים שלי? העוונות שלי, אנשים אחרים הצטערו, למה? לא מצער אף אחד. אין, אין, לא חשוב, תעזוב, תתרח, לא נורא, יאללה. כך אומר דוד המלך בתהילים, אליך כיסיתי. ברוך אתה, אדוני. אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. איי, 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 כמו הטילים בעולם. איי, איי, איי. הלוואי אשר מזכה אותי להגיד רק טילים כל היום. רק טילים. טילות, נעל עליון. טילות רק. רק טילים צריך בחיים האלה. אבל אין פה רשי, לא הביא לי רשי פה. הצילני מאויבי אדוני, אליך כיסיתי. אין רשי. יש פה מפרש, אומר, הסתרתי צרותיי מבני אדם, ואין אני מספרה מעלה לך, כי רק בידך לא שיעני. אולי זה מעתיק את רשי, לא יודע. מה אתה אומר, הרב, זה רשי? לא נראה, כן, זה רשי? לא לשון של רשי כל כך. דומה. הנה, רשי הבאת? יופי. כל הכבוד לך. רשי הקדוש יגן עליך. אין, זכות רשי הקדוש. היום באתי לברית מילה להיות סנדק בחולון. אני בא, רואה את אבי הבן בוכה בחוץ. בוכה, אברך. תולה עיוני, למה אתה בוכה? זה בשמחה שלך. אומר הרב, תראה, המשפחה שלי הוציאו את כל המחיצות. חילונים כולם, הוציאו את המחיצות. לא רוצים נפרד, לא רוצים. לא נורא, לא נורא, הכרתי שמח, מה אתה טוב, אתה מעצור, אתה מביא קורבן לשם, אתה עצור, אתה... תשמע, לא נורא, אז הוציאו את המחיץ, אז לא המחיץ, על ברית, לא יושבים, לא רוקדים, לא נורא, לא, לא, לא נורא, לא קרה כלום, יעיון, ירוחי, לא קרה כלום. אמר לי, אבא, אבא של הקהלה, אבא של אשתי, כועס עליי, למה אני לא יושב סנדק? למה הוא לא יושב סנדק?
נתתי לו כבר לשבת סדנק, הוא רוצה עוד פעם. התאהב. אמרתי לו, תן לו, אני באתי לוותר לו, תן לו, בוא תקרא לו, תזכה אותי. הלוואי אני אזכה לוותר, זה פי אלף מסדנקות. בוא נקח את הסדנקות. אמרתי, לא, אתה באת מירושלים, אומר לי, אבי הבן. אמרתי, לא נורא, תזכה אותי, אני מתחנן אליך, זה יותר מסדנקות לוותר, תן לי. לא, לא מסכים. תראה, השם לא זיכית אותי. לא זיכה אותי השם, לא זיכה אותי לוותר. זה אומר אדם, כתם בורחים בעליון, וכבר אני אשקיעה כבר, זה אתמול היה. זה לא היום. אז הוא אומר דוד המלך, ריבונו של עולם, כל הצרות שלי אני אגיד רק לך, אליך כיסיתי. אין? הוא אומר ככה, הנה רש"י הקדוש, קוף ממגימל, הצילני מאויבי אלוהי, אליך כיסיתי, אומר. תלאותיי אני מכסה מכל אדם, להגידם רק אליך. לא מספר לאב, לא לאשתי, לא לילדים, לא כואב לי, לא, אני לא מרגיש טוב, אני מצונן, לא, לא מצונן, מאה אחוז, גם זה דבר. כואב לו הרגל, לא אומר לאף אחד, אף אחד שלא ידע את הכאבים שלך, רק הקדוש ברוך הוא. למה שאנשים יצטערו בגללי, עשיתי עוונות, הם גם צריכים להצטער? אבל לאף אחד, רק אליך השם, רק אליך. אליך אדוני נשאתי עיני, שמע כל תחנוני, גודל חסדך, בשמך בטחתי, וכפיי שיטחתי, דברים לקחתי, ותיעדיך גברו יגון. וירבו הנחותיים. גברו יגונותיי, גם מסכנים אנשים, איזה יגונות. הייתי בכפר סבא אתמול באמצע השיעור, בן אדם קם באמצע השיעור. אמר, אני רוצה להגיד לכם, אדם בוגר, אולי בגיל 65, יש לו לא עליכם ילד בן 30 נכה. מעד היום אני רוחץ אותו. אדם אני שוטף אותו, נכה גמור, גם אין לו כלום, לא יכול כלום. הגעתי לנקודת משבר, אמרתי, השם, או שאתה לוקח אותי או שאני בא אליך. או אני מתאבד או אתה הורג אותי, השם. הייתי מיואש, הייתי מרומר, הייתי עצב. באמצע שיעור, קם יד כולם. אמרתי, השם, אין לי כוחות כבר ליגונות האלה, לצער הזה, אין לי כוח ליגונות האלה. ואז ראיתי דיסק אחד על ביטחון באיזה בית כנסת, לקחתי אותו, יאללה, שיהיה עוד אחד באוטו. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא הציל לי את החיים, מה זה ביטחון בשם, שהשם עושה לי רק לטובתי, השם אוהב אותי יותר מכל העולם כולו, אני בטוח שכל מה שהשם עושה לי זה השם לטובתי עושה לי, רק אוהב אותי השם. הוא אומר, החיה לי את החיים, הדיסק הזה הציל לי את החיים, רציתי למות, הוא אומר. שיעור תורה אחד, מה זה שיעור תורה אחד, מה זה דברי תורה מחיית ולכם. כבר אומרת, אלמלא ידע אלישע בן נבויה, אי דרשד דריש בר ברתה, לא אבי חוטא, אלישע בן נבויה, אם היה חסר לו עוד רשע אחת, הוא לא היה נהיה פוקוס, לא נהיה מין, הוא לא היה נהיה לפיד, לא היה... היה לו חסר דרשה אחת, הכבר אומר, אלמלא, הווה ידע אלישע בן נבויה, והי דרשה דדריש בר ברתי הנכד שלא דרש אותה, רב מרי ברחל. אם הוא היה יודע את דרשה שהנכד שלו עתיד לדרוש, הוא לא היה נהיה אפיקורס, הוא היה נשאר תן הקדוש. היה חסר לו מדחת, מדחת בתורה היה חסר. ידיעה אחת יכולה להציל אדם חיים, מדע, נתון אחד, נתון אחד. נתון אחד חסר לך כל הפאזל שלם. האחים הקדושים היו לפני יוסף, צערורים, ספורט השערים במצרים, נראה להם מה זה, נקרע אותם. אני יוסף אחיכם. הכל נרגע. כל הפאזל שלם עכשיו. אין מלחמה, אין רעב, אבא לא ידאג, אבא לא יתער מבנימין. מידה אחת היה חסר להם, מה חסר להם? אני יוסף אחיכם, אשר מכרתם אותי. זה אני יוסף. הכל הסתדר.
אדם צריך מידע אחד, לפעמים הכל מסתדר לו בחיים. נתון אחד חסר לך. הכל מסתדר כמו פאזל. איזה יופי, איזה שלמות. איזה, מה אני הרערתי על השם, הרעורים רעים על השם. איזה רע אני, למה הרערתי? איך הכל מסודר, איך הכל נכון, איך הכל צדיק השם. צדיק הוא השם. אז אומר דוד המלך, הצילני מאויבי אדוני, אליך כיסיתי. מה אליך כיסיתי? אומר רש"י הקדוש תלאותי, אני מכסה מכל אדם, להגידם רק אליך. רק אליך. דרך השם, לא יהיה עצב ועונה, לא מראה בבית אף פעם עצבות. הרמב״ם אומר, ולא יהיה עצב עימה. אישה לא יכולה לראות בעל עצוב. אם היא רואה בעל עצוב, היא רוצה למות. באמת הוא עצוב בגללי. אני לא יפה. בגללי הוא עצוב. ככה אומר הרמב״ם, ולא יהיה עצב אימא. אסור להיות עצוב בבית. אסור. מה נעשה? אין נעשה. כמו שאסור חלל שבת, אסור להיות עצוב. תגלי, מה אני אעשה בשבת? אין מה לעשות. אתה לא מחלל שבת, אתה לא מעשן בשבת. לא יהיה עצב אימא. ככה הרמב״ם אומר. אישה לא יכולה לסבור עצבות, שאתה רואה אותך, אישי תהיה עצובה, לא נורא. אתה תהיה עצוב, הלך על הבית. כל הזמן מאיר פנים, דרך השם. דרך השם, מחייך כל הזמן, צחוקים כל הזמן. זורם בבית כל הזמן, לא מחפש אותה, עשית שחיטה, עשית לשון הרע, עשית, כל טוב. הצדיקה, את מה שתעשי, השם סולח לך. דרך השם. אברהם אבינו לא לימד גמרות. הרמב״ם אומר, אברהם אבינו לימד רק דבר אחד, אמונה. וחיבר בספרים רבים, אומר הרמב״ם, לימד אמונה. שום דבר הוא לא לימד אברהם אבינו, רק אמונה. מי זה הקדוש ברוך הוא? למה הוא מצער אותך? הוא אוהב אותך, הוא לא עושה לך סתם את זה. זה מה שלימד אברהם אבינו. וחיבר בהם ספרים רבים על האמונה, הוא אומר. תן לי רמב״ם מלכות דעות, רמב״ם מלכות דעות. מדע, כן. מדעי הרוח. אני אגיד לכם. הייתי מושב בדגן גם אתמול. מיומה פעמה, שתי מקומות. כן, בשבע ושמונה וחצי. קרובים. לא, בוא אותו. אותו כמו מטוס היום. כן. אז הוא אומר לי, אחד, מושב בדגן, אני בן 37, לא נשוי. היום השתכנעתי שזה לטובתי שאני לא נשוי. מהיום אני רק אומר תודה לשם. מהיום אני אומר, לא רוצה, לא פלא להיות נשוי, לא רוצה להיות נשוי, רוצה להגיד תודה לשם על כל מה שהוא עושה לי. שרה אימנו, והיו חי שרה 100 שנה, 20 שנה, 7 שנים, אומר רש"י, הכל שווים, מה לטובה, 90 שנה את בלי ילד. כולם עושים בר מצוות, כולם חתונות, כולם בריתות, כולם... כולם אומרים, תראי, זאת היא הגר, השפעה שלך הביאה ילד, את לא מבין. הכל היה לי טוב בחיים. פעם לא הרגשתי רע בחיים. כולם שווים לטובה. כל החיים הרגשתי את העולם הזה, מה שרוצה השם, זה מה שצריך להיות. זה יהודי. הכל טוב לי. הכל טוב לי. לא רע לי. אומר רבנו הרמב״ם, כן? בימי דור אנוש. אומר הרמב״ם הקדוש,
מצוות, הלכות דעות. סוגי התורה. הנה. כיוון שנגמל איתן זה, התחיל לשוטט בדעתו, והוא קטן, התחיל לשור ביום בלילה. איך אפשר שיהיה הגלגל הזה נוהג תמיד ולא יהיה לו מנהיג, או מי סובב אותו? איך כדור עד מסתובב? בוא נעולם, איך הוא מסתובב? מה זה, דבר חש שמישהו יסובב אותו, מה זה? ילד קטן, איך הוא מסתובב על זה? כי אי אפשר שיסובב את עצמו. ולא היה לו מלמד, אין אף אחד לשאול אותו, אין שאין, כולם לא יודעים. מושקע בור כסדים על עובדי כוכבים הטיפשים, ואבי ואימו, כולם עובדי כוכבים. והוא עובד עמהם. וליבו משוטט, רק הלב שלו שואל שאלות. עד שהשיג דרך האמת והבין קו הצדק מתבונתו. בלי רב, בלי מלמד, בלי אחד. השם בא הכניס לו שכל פתאום. וידע שיש שם אלוה, שיש שם אלוה, והוא מנהיג את הגלגל. והוא ברא את הכל, ואין בכל הנמצא אלוה חוץ ממנו. וידע שכל העולם טועים מהם. כיוון שהכיר וידע, התחיל להשיב תשובות על בני אור כסדים. לעורך דין עם היום, לומר שאין זו דרך האמת שאתם הולכים, שיבר את הצלמים. והתחיל להודיע על העם שאין ראוי לעמוד על אלוה העולם, ולא ראוי להשתחוות, ולהקריב, לנסך. מתחיל לעמוד ולקרוא בקול גדול לכל העולם ולהודיעם שיש שם אלוה אחד. מה הוא קרא? יש אלוהים אחד, יש רק כל הכל, זה הקדוש ברוך הוא. כך אומר רמב״ם, והתחיל לעמוד ולקרוא בקול גדול לכל העולם ולהודיעם שיש שם אלוה אחד. לכל העולם לא, ולא ראוי לעבוד. והיה מהלך וקורא ומקבץ את העם מעיר לעיר, ממלכה למלכה, עד שהגיע לארץ כנען. והיה קורא ויקרא בשם השם. כיוון שהיו עם מתקבצים אליו ושואלים עליו על דבריו, היה מודיע לכל אחד כפי דעתו, עד שחזירו לדרך האמת, עד שנתקבצו אליו אלפים ורבבות, ושתל בהם העיקר הגדול הזה, שמה שיש אלוה אחד, שרק הוא הכל הוא, הכל הוא, הכל הוא. זה מה שעשה אברהם כל החיים שלו. וחיבר בו ספרים, והודיעו ליצחק בנו. וישב יצחק מלמד ומזהיר, ויצחק הודיע ליעקב ומינהו ללמד, ויעקב לימד לבניו, יבדיל את לוי, והושיבו בישיבה ללמד דרך השם. דרך השם. לא מצוות, עוד לא היה מצוות, מה המצוות, איזה מצוות, מי מדבר? רק דרך השם! דרך השם. אז מה זה דרך השם? אומר רמב״ם, דרך השם היא שלימד אברהם לבניו, והולך בדרך זו מביא טובה וברכה לעצמו. מה היא דרך השם? לא יבעל, כיצד? לא יבעל חמה, נוח לחוס. כן? ולא יעצב ועונן, אלא שמח. פעלתי לך עם פרצוף חמות, אני שמח. סבר פנים יפות. מצווים אנו ללכת בדרכים אלו הבינוניים, הם הדרכים הטובים הישרים, ולימדו בפירוש מהו רחום הפתח ומהו חנון הפתח חנון. כן, לא, זה דרך השם, זה דרך השם. איך אני מתנהג שמעליבים אותי, מה אני עושה? העליבו אותי, מה מישהו זלזל בי ככה, איתיה בי, מה, איך אני מתנהג? דרך השם, איך השם רוצה שתתנהג? השם אומר, אני עלוב, סובל על בון, לא יחילה הוא עיון. אני נעלב כלו מבני אדם, אף אחד לא יכול לשער כמה אני נעלב, אומר השם. ואני לא מפסיק, לא מושך טובתי מן המקבל. עשה לי ככה, אני מפסיק את לו טובות. מפסיק את לו חמצן. לא, מושך את לו חמצן, כמה אתה תהיה ככה. תהיה משיב טובה תחת רעה שעשו לך. סוחרה, אתה תעשה טוב, דרך השם.
ככה השם יתנהג, ככה אני צריך דרך השם. ולכן אומר הזוהר, באי ברנש להנהגה גרמה בביתי באורח מישור, ובאורח תיקונה דאלפון מיני בני ביתו, להנהגה גרמה בנחת, ובחידוש, הבית יהיה מעלה נחת ושמחה, ולא יטיל דחילו בביתו, לא יעשה פחד בבית. נחת, שמחה בבית, רגיעות, חיוכים תמיד, מחמאות, הוא רואה רק את הדברים הטובים בילדים, הוא רואה את הדברים הטובים באשתו, לא. לא כל היום ביקורות, כל היום הערות, כל היום תלונות, כל... מה פתאום? לא דרך השם זה. אדוני, זה לא דרך השם. שחת אמרה לי, הרב, בעלי מגיע לבית, כל הילדים בוכים לשירותים. תילה כמה שירותים, יש מת לי שלוש. כולם בוכים לשירותים. אבא מגיע, כל מהשירותים. ביי, בר מנן, מסכן האדם, הוא דתי, הוא רב. מסכן האדם הזה. מגיע אחרי 100 שנה בני של מעלה, הטלת אימה על ציבור, לא לשם שמיים אתה? מה זה פחדים לך? לשמוח לראות אותך. יראה איך הירוני וישמחו. ולכן אומר הזוהר, להנהגה גרמה בביתו, בנחת ובחידו. הנהגה בבית צריכה להיות שנחת, תמיד דיבון נעים, מלטף, לשון חכמים מרפא, דברי, שבוטה כמתקרות חרב, יש אדם פה שלא רק מתחיל לדבר, כאילו דוקר אנשים. ולשון חכמים מרפא, מלטף. איזה דיבור, איזה נחל בבית, איזה נעימות. זה בדיברת בם בשבתך בביתך, זה דיברת בם. אומר הזוהר הקדוש. דרך השם. כן? לכן. אומר רבי חיים ויטל בספרו שערי קדושה, אמרו חזל, בשעה שאדם נפטר מן העולם, שואל אותו מלאך המוות, המלכת קונך שחרית וערבית? קראת קריאת שמע בוקר, כן? המלכת את חברך עליך בנחת רוח? דאגת שהחבר שלך יהיה כמו מלך ואתה תהיה עבד? דאגת שכל אדם שפגשת אותו, נתנת לו תחושה, אתה המלך, אני באתי שרת אותך. אתה אני העבד, אתה המלך. אני העבד, אתה המלך, אין את הדרך לפניי, כי הדרך שעולה לה עד למעלה אלה. מה המשך? אני העבד, אתה המלך, אתה המלך, אני באתי שרוע. אשתך אומרת, חקר לי, מה המסגן? אני אסגור עכשיו את החלון, מה הבעיה? מה זה? אני באתי שרת אותה כבחים. אני אזיע, אז אני אזיע, אז מה קרה? אני באתי שרת אותך בחיים האלה, מה? אתה קרא לך, היא רוצה לפתוח חלון באוטו? תפתח, כל החלון עולה, מה היה? אני באתי שרת אותך. תפתחי את החלון עולה. להגיד לה, כי עשתנו ארטיקים, תסגרי. לא. תפתחי, אני באתי שרת אותך בעולם. המלכת את חברך בנחת רוח, תתת לו להרגיש שאתה המלך, אני עבד שלך, באתי שרת אותך. אומר רבי חיים ויטל, אם יש בו דברים האלו, יוצאת נשמתו בנשיקה. מיטת נשיקה עומד מהעולם הזה. נשיקה, בלי צער, בלי כאבים, בלי... כמי שחל בינתה מחלבה, כמו שמוצאים שערה מחלב, ככה בנעימות, ברוגע. כמי שחל בינתה מחלבה. לא שואלים אותו פה, תראה, כתבת זה, היית בשיעורי תורה. המלכת את חברך בנחת רוח. כל אחד תת הרגשה, אתה מלך, אני עבד, אני מה זה?
דרך השם, דרך השם. אברהם אבינו, איך רץ לאחים שלו? מה אומר להם? כי על כן עברתם על עבדיכם. ראיתם את רשי שם, מה אומר? ראיתם מה אומר רשי? מי יודע מה אומר רשי שם? כי על כן עברתם על עבדיכם. תבין, נראה רשי, חומש בראשית. רשי אומר, כאילו בא אליו לבית החפץ חיים לאברהם אבינו. כי על כן עברתם על עבדיכם. מה אומר רשי? היי, אברהם אבינו, איזה כבוד נתן לערבים. הלוואי ניתן ככה לרבנים כבוד. לרבנים הלוואי ניתן כך כבוד. כי על כן עברתם על עבדיכם, אומר רשי. מה זה כי על כן עברתם על עבדיכם? אומר רשי הקדוש. כן. רחצו רגליכם ושענו תחת העץ וסעדו ליבכם. כי על כן עברתם. כי הדבר הזה אני מבקש מאחר שעברתם עליי לכבדני. יודעים איזה כבוד אתם עושים בשתם באים אליי. או לא מלאם תגידו לי תודה, אני מערך אתכם. איזה כבוד עשיתם בשתם באתם אליי, איך אתם מכבדים אותי? איזה כל הכבוד לכם אתם מכבדים אותי. כי על כן עברתם על עבדיכם, אומר רשי, כי הדבר הזה אני מבקש מאחר שעברתם עליי לכבדני. באתם לכבד אותי. אני אטפל בך, אני אומר, איזה זכות, אתה מתאר לי איך אתה מכבד אותי, שאני אתן לך את אותו, אני אטפל בך. איך אתה מכבד אותי? אברהם אבינו, איזה אברהם אבינו. איי, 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 איזה אברהם אבינו. איזה חיבתם אותי, איזה יופי. נותנים לי לחוץ לכם את הרגליים עם סבון. איזה אנשים טובים, איך אתם מכבדים אותי? איך אתה מכבד אותי? המלכת את חברך, אתה מלך, אני עבד, זכות יש לי לחוץ לך את הרגליים, יש לי זכות לחוץ לך רגליים, הוא אומר לו. יש לי זכות. כי על כן עברתם על עבדיכם. עשיתם לי טובה, באתם מכבד אותי. תודה רבה לכם. עשה להם סטייקים, כל אחד לשון של פרה, מה? טוב, תן לזה כתף, תן לזה לשון, לזה רגל. לא, כל אחד ישחטו לו פרה פה. כי הלשון הכי טעים, הכי טעים אני רוצה שיוכלו. אדם עושה בר מצווה, אומר, למה צריך מנה יקרה? תעשה מנה זולה, מה אנשים באים? תן להם את האוכל הכי יקר, אני אכול. תעשה לי את המנה דלוקס פה. אנשים באים אוכלים אצלי. הכי יקר אני רוצה שתעשה להם. יום אחד הייתי ברית מילה, אדם ברוך השם עמיד, הביא דגים מלוחים, קרקרים. קראתי לו להציע את זה, אמרתי לו, תגיד לי, אברהם אבינו אחרי בשמיים, תולש את השערות שלו. אמרו לי, למה? ויעש אברהם משתה גדול! ביום יגמל את יצחק, בן ישחי אומר, כמה שאתה משקה ומאכיל יותר בשר אנשים ביום הברית של הבן שלך, יהיה לו יותר פרנסה. יהיה לו יותר פרנסה, למה? הברית נקראת חוק, אשר חוק בבשרו שם, והפרנסה נקראת חוק, תטריפני לחם חוקי. אומר הבן איש חי, כמה שאתה מאכיל יותר, איך כתוב שם, שבשפלנו, אם אתה בשפלות, בא לך זכר. אם אתה נוהג בענבה, שמביא לך בן זכר. כי שלושה דברים, מיעוטם וסיבת ריבוים, ענבה, צדקה ומילה. בעצם היום הזה נימול אברהם, עצם ראשי תיבות אומר הבן איש חי, ענבה, כמה אתה מנמיך את עצמך יותר, השם מגביה אותך יותר. אשפל עצמך, נסיכה המקום. הדבר השני, צדקה, עצם, צדקה, כמה אתה מחסר מהממון יותר, קדוש ברוך הוא מוסיף לך יותר, כי בגלל הדבר הזה יברכך השם. דבר השלישי, מילה, אתה מחסר איבר מהגוף, בזכות זה זוכה לחיים, בריתי הייתה איתו, החיים, זהו. אז אומר הבן איש חיים שבשפלנו, אם אתה זוכה לשפלות, אתה מוריד את הראש שלך מול כל בן אדם, אומר הוא יותר טוב ממני, תכה בן זכר מתנה. שבשפלנו זכר לנו, ואז מה נהיה אחרי זה? ויפרקנו, נגמר הצרות שלך. נותן לחם לאכול בשר, תן לאנשים לאכול בברית. עוד אולי נקי, טוב, כי למחזור פרנסתו תמיד תהיה לו. אומר הבן איש חיים.
לכן כמה שישקה ויאכיל יותר אנשים ביום הברית, יהיה יותר פרנסה לילד הזה, אומר בן איש חי. אתה הולך מביא קרקרים עם דג מלוח, אתה לא מתבייש? אמרתי לו. לא, צניעות, צניעות, מה צניעות? צניעות, תעשה שתצעק על אשתך, תצעק בצניעות. עכשיו יש מצווה, תעשה הכי יפה בעולם, מה זה? לפי היכולת שלך, לפי הכיס שלך. תעשה הכי יפה בעולם. השפת האמת, פעם אחת קרא לבן שלו, אמר, קחו את היד שלי הקטן, לפלוני נמצא בוורשה, שיברך אותו. הלכו, ראו איזה אחד, בריון, קעקועים. אתה בטוח ששלח אתכם אליי השפת האמת, שאני אברך אתכם? כן, מה אני אברך אותך? חזרו לאבא, אמרו לו, אבא, מה אתה, מי שלחת אותנו? עוד בקזינו. אמר להם, לא. לא לכם, זה היה לו ברית מילה, לא היה לו מה להביא כסף לברית מילה לברית. הלך מחר את הרהיטים, את הכיסאות, את השולחנות. אמר, העיקר שיהיה ברית שמח, שכולם יוכלו לשתו. הוא עשה כזה סנגור בשם שאמרו לו, שאת מישהו יברך אותו יום של הברית מילה שלו, יתקיים הברכה שלו. לכן שלחתי אתכם אליו. אמר השפת האמת, שם מחמם א' ל' מדרשי תיבות, סעודות מצווה אין לעשות. אין לי כסף, לא יכול לעשות. חלוקת בית, מביא נקניק עם פיתה. אתה לא מתבייש שנתך דירה 2 מיליון שקל, אתה מביא נקניק לשם? נקניק פרוס של זוגלובג. תעשה קובה, תעשה לכבוד השם. מה אתה? מביא אנשים שאוכלו, אתה נותן להם לאכול נקניק עם חומוס של אחלה. תעשה לב פתוח שיהיה לך. אברהם אבינו 3 לשונות של בקר נתן להם. בא לו אורח, יש לי מצווה, ערבי בא לו, פלסטיני בא לו. תשתחת להם 3 פרות, תשתחת להם. תן להם, שים על המנגל, תתן להם. שאוכלו. מה השם היה שמח. בשכר שהכיל אברהם, כל עם ישראל אכלו במדבר 40 שנה מן. אתה הבאת להם אוכל טרי, אני אביא להם אוכל טרי מהשמיים. אני אביא להם. יכל להביא, יש לו במקפיא קפואים, יכל להביא נקניקיון. לא. חסר לאברהם בשר, אוכלים כל יום, 300 איש היו אוכלים אצלו כל יום. אבל 300 איש שולפי חרב. בטוח נשאר בקריר. מקפיא. תשחט להם טרי אני רוצה, עכשיו טרי תשחט להם. אדם עושה סעודת מצווה ברמיץ, ותעשה הכי יפה, מה שאתה יכול בכיס שלך, אבל הכי יפה, אל תקמץ. לא, תוריד לי את הדגים, אל תעשה, תעשה הכי יפה, לכבוד השם, מה זה? נשים יבואו, יאכלו אצלי, שיאכלו הכי יפה בעולם. אתה מאכיל אנשים? אתה יודע איזה מצווה אתה עושה? מה, נשמור את הכסף? זה הברכה שלך שאכלת אנשים, זה הברכה שלך. שאתה מאכיל אנשים זה הברכה שלך, מה הברכה שלך בעולם הזה? גדולה לגימה שמעלמת עין מן רשעים, הגמרא אומרת. תמיד תיתן למישהו לאכול איתך, אף פעם אל תאכל לבד. איוב אומר, אוכל פיתי לבדי. אכלתי פעם לבד השם? תראה לי פעם אחת. תמיד אתה קונה פלאפל, תגיד לי מישהו, אמרתו, בוא, אני מזמין אותך לפלאפל, בוא, יאללה. אתה אוכל בבית, תקרא לאחד הילדים, בוא, הנה. דוד, בוא, תשב, תאכל איתי. לא אכלתי, אבא, לא נורא, תתעם קצת, בוא. אף פעם אל תאכל לבד. אומרים, אוכל לבד, מת לבד. מי, תמיד, מעריך השולחנו, מעריכים לו ימיו, למה? שמה יבוא מישהו. אולי מישהו ידפוק בדלת. בוא תכנס, קודם כל תטעם קציצה אחת, בוא כנס, בוא. זכית שמישהו נכנס לך בארוחה, איזה מצווה קיבלת, אתה לא יודע. מה אתה אומר? עכשיו אני אוכל שלא יפריעו לי. עכשיו שפריעו, יבוא, בוא תאכלו, בוא תאכלו. דרך השם, דרך של אברהם אבינו, זה דרך אחרת. זה לא הצמצום הזה. תיתן לי, אומר השם, אני אתן לך פי מיליון, מה אתה דואג אתה? אתה דואג, אומר השם, פי מיליון אני אתן לך. יש לך ברית? תעשה הכי יפה, אוכל הכי יקר. תגיד לטבח, אני רוצה סטייקים, אני רוצה קבב, אני רוצה... תעשה 3 מנות בשר, הכל אני רוצה. ברית לשם, אומר הבן איש חי, אתה יודע מה זה ברית לקדוש ברוך הוא? אתה מביא קורבן לשם? אתה מאכיל אנשים? אתה מאכיל בני תורה? אוי, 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 אוי.
וואי וואי וואי. אני ישר הולך חנוכת בית, אני רואה בן אדם קנה דירה 3 מיליון, איזה יופי. מביא לנו נקניק עם פיטה וחומוס. אני לא תעשה עוד חנוכת בית, זה לא חנוכת בית זה. השם מתבייש בחנוכת בית זאת שלך. תעשה קובה, תעשה זה, שאנשים יוכלו ייהנו, תביא זמר. השם נתח הבית 3 מיליון, אתה עושה לו תודה, מה אתה עושה לו, איזה תודה? אני לא, תשמח את השם. הכי טוב, לפי היכולות שלך. אתה ברוך השם, קנית דירה 3 מיליון, קנית דירה, לא קנית דירה בפחונים בנתיבות. קנית דירה יפה בירושלים, תשמח את השם. בסדר משכנתה, קח משכנתה גם לחנוכת בית, עוד 100 שקל. זה דרך השם, דו לכם, דרך השם, זה לא כתוב בספרים. זה אברהם אבינו לימד לבנים שלו. דרך השם, דרך, דרך ככה. השם מאכיל את העולם בחן, בחסד, ברווח. איך השם מאכיל את העולם? לא חסר לנו. איך השם זן את העולם? זן את העולם כולו בחן, בחסד, ברווח, ברחמים. רווח לכולם נותן השם, לא מחסיר לאף אחד כלום. תעשה גם אתה, בצמצום, לא בקטנות המוחין. אמרתי לבעל הברית, אמרתי לו, ישר אחרי הברית, קראתי לו הצידה, אמרתי לו, אתה ברוך השם, אדם עמיד. יש לך עסקים, יש לך, אתה מביא קרקרים עם דגים מלוכים לאנשים? והיא לא, בוקר, עכשיו מה יוכלו? מה זה בוקר? תביא להם פה, תעשה שולחנות, תעשה לכבוד השם, ברית מילה, מה זה? אתה מבייש את השם, אתה מבייש. קור את הרעידים שלך בבית, תעשה ברית מילה לקדוש ברוך הוא. יש לך מצווה לעשות לשם? הכי יפה בעולם. זה מה שאומר, אם לכת את חברך בנחת רוח, יוצאת נשמתו בנשיקה. רק בבית, תדעו לכם, רק בבית, לא לכל העולם, רק לבית. אשתי את המלך, אני העבד. מה את רוצה? תגידי לי, אין שום בעיה. קח אותי, אני לוקח אותך. תביא אותי, אני אביא אותך מה שאת רוצה. תבוא אותי לקניות, אין בעיה, מה שתגידי, אני איתך. אין, אני באתי למשרת אותך, מה זה? מה השאלה? צריך את בית מלון? בית מלון, הזמנתי. זהו, יאללה, הלכנו. לא, תשמעי, אין כסף. מה זה? אני באתי לשרת אותך בעולם הזה, מה זה? המלכת את חברך בנחת רוח, יוצאת נשמתו בנשיקה. שום צער לא תרגיש בפטירה. שקבע על המיטה, תחייך, מת מתוך השחוק, סימן יפה לו. איך בעולם מנחת? מול פגש אותי יהודי, אומר לי, אבא שלי, היה משמש של בבא סאלי, בן 88 מת, בלי שאף רופא נגע בו בחיים שלו. הרב רווח קראו לו. היה משמש של בבא סאלי, מה נפטר בין 88 מהעולם, אף רופא בחיים הוא בנגע בו. בין 88 נפטר, זה יצא נשמתון, שינה, שיקה. אף רופא בחיים לא נגע בו. יש דבר כזה? היום, מי שהולך עם השם, דרך השם, המליך את כולם, מה היה רואה אצל בבא סאלי? תן לכולם לאכול, אשתו, הקים עם אחד אשתו בשתיים בלילה. בבא סאלי אמר לה, קומי. אמר לה, מה? תכיני ארוחה ל-300 איש. מה 300 איש? תכיני. מי יבוא בשתיים בלילה 300 איש? תכיני. פתאום גדוד של חיילים בשעה 2 בלילה עוצרים, אוטובוסים, 300 חיילים, כולם נכנסים בבא סאלי אוכלים. אמר להם בבא סאלי, בא אליי רבי אלימלך בחלום, אמר לי, לכולם אתה עושה הילולה, לי אתה לא עושה הילולה? היום הילולה שלי, אמר לו, ככה אמר לבבא סאלי, רבי אלימלך בז'נסק. אמר לו, עכשיו אני עושה לך הילולה, אמר, אני אביא לך את האנשים. היה איזה גדוד, אמרו בדי חזרה היום מהדרום, בואו נקפוץ לבבא סאלי, נתברך אצלו. באתם, יאללה, קודם כל תאכלו, שלא ראוי שולחן, מוכן, אכלו, שתו. הילולה לרבי אלימלך. בלי מלך אמר לכל הצדיקים אתה עושה אילולה, לי אתה לא עושה. לא, אתה צודק. תעשה לך אילולה, יש איזה אילולה של צדיק, תעשה בבית לך, תזמין משפחה, תעשה להם בשר, דבר דברי תורה. סיפורי צדיקים, בעשי זה ואומר,
מגדול ישועות מלכו, ועושה חסד, מי שמגדיל את ישועות הרבנים, מלכו זה רבנים, מן מלכי רבנן, מי ספר סיפורי רבנים, צדיקים, עושה חסד, למשיכו. הקדוש ברוך הוא עושה איתו חסד למסיח, למדבר. אשר השם עושה איתך חסד. למה דיברת סיפורי צדיקים? אומר בעל שם טוב, מגדול ישועות מלכו, ועושה חסד, למשיכו. אל תגיד למשיכו, למשיכו, למסיח. סיפרת סיפורי צדיקים, חיזקת אנשים, תראה איזה חסד אני אעשה איתך, אומר השם. עשוז, כך קרב את המשפחה, תעשה להם איזה ארוחה, תעשה להם מה? זה אילולה לאיזה צדיק שנפטר, רב שרעבי, הרב עובדיה עליו השלום, חסר לנו כל החודש מלא רבנים שנפטרו, בלוח כתו, רב כזה, אני אוהב את הרב הזה, אני אעשה לו. התנא שמח, עושים לו הילולה. דרך השם, מאכיל אנשים, שמח אנשים. לא להיות מצומצמים, לא להיות אנשים. יהיה ביתך פתוח לרווחה. פתוח. לא לסגור דלתות ביתו. הגמרא אומרת, יזהר בדלתות ביתך, שלא יהיו סגורות בשעה שאתה סועד, שהן מביאות אותך לידי עניות. בחיים אל תנעל את הדלת שאתה אוכל, למה זה יביא אותך לעניות. כך כתוב משנה בעבוד הרבי נתן, יזהר בדלתות ביתך שלא יהיו סגורות בשעה שאתה סועד. אתה אוכל, תמיד תפתח את הדלתות, בואו, כמו בפסח, כל דחפין, תבי יכול, כל דצריך, תבי פסח, מי שצריך שיבוא. פעת קמצן חז ושלום, מה? מה זה להכיל אנשים? למה זה להכיל אנשים? הגמרא אומרת, מיכה, רשע היה. היה לו פסל, קרוב לבית המקדש, 3 קילומטר. פסל מיכה. יום כיפור, עושה על האש לפסל שלו. מחלל כיפור, עובד עבודה זרה. ביום כיפורים. ועשן פסל מיכה, ועשן המערכה, הם מתערבבים זה בזה, הגמרא אומרת. ורצו מלאכי השרת לדוחפו. באו מלאכי השרת, אמרו לקדוש ברוך הוא, תן לנו נהרוג אותו. יום כיפור הוא הורס לנו את בית המקדש, את העשן הקטורת של בית המקדש. אמר להם הקדוש ברוך הוא הניחו שפתאום מצויה לו עוברי דרכים. אף אחד בעולם לא ייגע בו. זה נותן אוכל לאכול לאנשים, היה לו פונדק על הדרך. כל מי שעובר בוא תטעם משהו, בוא. יש סמבוסה, כסיגרים, בוא תטעם בו. פתאום מצויה לו עוברי דרכים, אף אחד לא ייגע בו. אף אחד לא נגע בו. אף אחד לא נגע בעולם הזה חי יריך ימים מזמן משה רבנו יריך 250 שנה חי למה יכיל אנשים רעבים רשע יום כיפור מחלל יום כיפור עובד עבודה זרה כל ליברמן לפיד צדיקים לידו אף אחד לא יגע בו הוא מאכיל רעבים הוא מאכיל רעבים מה זה הדבר הזה? בכן אדם, נותן לגימה לבן אדם, כוס שתייה. כוס שתייה, כל עצמו, איזה בקבוק נותן למישהו גם. מה למישהו לבית, דבר לבית, קודם כל תשתה משהו. לא חותם לך על הדור, עד שאתה לא שותה. לא צמא, אם אתה לא שותה, אני לא חותם לך. קודם כל תשתה כוס מים. דבריך, אני אברך בשבילך, תעני אמן. דולה לגימה שמעלה את העין מן הרשעים. אם אותו יום נתת למישהו ללגום, גם אם אתה רשע, השם לא מסתכל עליך היום. לא בודק אותך השם היום. מנהלן? מדוד. דוד המלך, באו עבדיו לנבל הכרמלי. היה רע לב, דם רע היה. אמרו לו, תשמע ראש שנה, תן לנו קצת אוכל. אנחנו פה שומרים עליך מהפלישתים, מהפלסטינים. תן לנו קצת חיילים, באו. תן לנו קצת אוכל. מי דוד? מי בן ישי? מה זה? מי זה אדון שלכם דוד הזה? היה עבד? רבו עבדים המתפרצים? פתאום יעב כל עבד נהיה מלך? מה פתאום לא ייתן לו כלום? בזי דוד המלך. ויהי לעשרת הימים, ויגוף השם את נבל, וימות. ויהי ליבו לאבן, דום לב קיבל. אז שאלו חזרה, מה חיכה לו 10 ימים?
כפי שנתן 10 לגימור לעבדי דוד, נתן להם 10 כוסות מים, כל אחד קיבל כוס מים שאתה מים, אז על כל כוס הוא קיבל יום. רשע כזה אמר נבל בליבו אין אלוהים, לא היה מאמין באלוהים הנבל הזה. זה הנשמה של בלעם הרשע, אומר אריה הקדוש. אבל נתת לבן אדם לשתות, קיבלת יום בחיים. אתה מבין מה זה? אמרתי לאחד שלך מספרה, שים להם מים שתלו. אתה במונית, שים להם בקבוק משהו ששתה, כל עולה שיתר כוס מים, אתה מרוויח יום בחיים. כמה עולה יום בחיים? בוא נלך עכשיו למישהו גוסס בית חולים, כמה אתה משלם על יום? אגיד לך, קח את כל... וואי, כבר שבע חמישה, לא אמרתם לי. לך, קח את כל החיים שלי. כל הבית שלי, קח, תן לי עוד יום אחד לחיות. מה נתת לבית הכוס מים? קיבלת עוד יום בחיים. דרך השם, השם יעזור, אז השם לך בדרכי השם תמיד, דרך אברהם אבינו, וכל הולך בדרך הזו מביא טובה וברכה על עצמו. ברוך אדוני לעולם, ברוך אדוני מן הקדשם, ברוך אדוני ישראל, גם על תורם מצוות, אני אמר, רבי גמר, תזכור, תזכור, תזכור.